שלום לכולם, שמי אורן דרי, אני רכז איספרה. אני רוצה להזמין את כולם לקחת כמה רגעים לעצמנו. נתחיל בתרגול. להתמקם בכיסא. ננסה להשאיר מחוץ לאולם את הטרדות, את כל הדברים שלא הספקנו לעשות, את כל הדברים שאנחנו עוד צריכים לעשות, את הפקקים. ננסה רגע להרגיש את משקל הגוף שנח על הכיסא. נגיד לעצמנו, הגעתי אני כאן. נסב את תשומת הלב אל הרגשות, אל התחושות שנמצאים בתוכנו כרגע, אל המחשבות. אפשר להניח לעיניים להעצם, אפשר להישאר בעיניים פקוחות, לשים לב לצבעים מסביב, לצליל מסביב, צלילים. אוויר נכנס, אוויר יוצא, זה קורה באופן טבעי. אין צורך להשתדל לעשות משהו מיוחד. פשוט להפנות תשומת לב למה שישנו. ברכות. בסבלנות, בסקרנות, להפנות תשומת לב לרגע הנוכחי. אוויר נכנס, אוויר יוצא. תנוחת הגוף, הצלילים, הרחשים. הרגשות, המחשבות. אין צורך לעשות משהו מיוחד, פשוט להיות. מזמין אתכם להתחבר לכוונה שלכם ולמאמץ שהשקעתם בהגיעכם ליום הזה, כדי ללמוד, כדי לפגוש חברים, קולגות למקצוע, כדי לתרגל אולי דברים שלא הכרתם, או דברים שאתם רוצים להעמיק בהם ולחבר אותם ולעזר בהם. להפנות חום והוקרה לעצמכם על המאמץ שאתם עושים. ועכשיו, עם השקט הזה, אני רוצה להזמין את יושב ראש איספרה, סילביה טסלר לזוביק, להנחות את היום. בוקר טוב. האמת, למיינדסט שאורן הכניס אותנו אליו, אני לא רוצה להיכנס, אני לא רוצה להפריע הרבה, אז אני לא אגיד הרבה דברים עכשיו, אלא אני רוצה לתת ישר למרצה המרכזי שלנו להמשיך. אני רק אגיד שני דברים, שני דברים קצרים. אנחנו בכנס השנתי שלנו, אנחנו דיברנו על שחיקה בעבודה, שזה נושא בוער בכל התחומים, לא רק בתחום הפסיכיאטרי בכלל ותחום השיקום הפסיכיאטרי בפרט. אבל אנחנו מדברים עליו, וחשוב שנדבר עליו. רק לפני שבוע קראתי איזושהי כותרת שהארגון הבריאות העולמי קבע ששחיקה בעבודה זאת מחלה. וזה לא מפתיע אותה, אנחנו כולנו מגישים את השחיקה, מגישים את הלחץ, ואני מקווה שעם
הפעילויות של איספרה, אנחנו לא נפתור את הבעיה, אבל אולי ניתן כמה כיווני חשיבה, איך אפשר להתחיל להתמודד עם הנושא הזה. מכאן אתם הולכים הביתה, וכל אחד ואחד צריך לקחת את זה לארגון שלו, למקום עבודה שלו, ולהמשיך מכאן. ייתכן וגם אנחנו נציע עוד איזשהו סדנת המשך ליום הזה, כמו שעשינו שנה שעברה אחרי האסיפה הכללית שראינו, יש פה נושא מאוד בוער על דיסוציאציה, ואנחנו נבחן את זה. תודה רבה. עכשיו אני מזמינה את דוקטור סף פדרמן, מנהל מכון מודע במרכז הבינתחומי. ביקשתי ממנו שיציג את עצמו. תודה רבה, ומקווה שיהיה לנו יום מעניין וגם מהנה. אני אסף פדרמן, רק במילה מאיפה אני מגיע, אני בעיקר עוסק במיינדפולנס בשנים האחרונות. הרקע שלי הוא גם בפסיכולוגיה, הדוקטורט שלי בפסיכולוגיה, ויש לי רקע די ארוך בשנים של תרגול מיינדפולנס במסגרות בודיסטיות ובמסגרות חילוניות. ובמכון שלנו אנחנו מקדמים מאוד, מנסים לקדם את הנושא הזה ואת התחום בציבוריות הישראלית. זה כולל הכשרה של אנשי מקצוע ללמד מיינדפולנס בכל מיני צורות, פרויקט מאוד גדול שיש לנו בתחום החינוך, עם בתי ספר, דברים מהסוג הזה. אני רוצה להגיד משהו בפתיחה של הדברים שלי, שאני מרגיש שזה גם הכרת תודה מאוד גדולה, וחשוב לי להגיד את זה לארגון ולאורן, שאנחנו כבר בקשר כמה זמן, והוא הזמין אותי ויצר את היום הזה בעצם סביב הנושא החשוב הזה, וגם הכרת תודה מאוד גדולה לכם, לכולכם. ואני מרצה הרבה בכנסים, ואני כבר שנכנסתי פה אפשר להרגיש משהו מיוחד בהתאספות הזאת. ואז אני מגיע עם איזושהי ממש קידה של הערכה לכל מה שאתם עושים, וגם בין אם אתם עובדים ומביאים את עצמכם מהפן המקצועי או הפן החברי או המשפחתי, או שאתם בעצמכם מתמודדים, מה שזה דורש, האיכויות האלה שנדרשות מאיתנו בשביל להיות ביחד בעולם הזה, הן נוגעות באופן מאוד ישיר לנושא של מיינדפולנס ולתשומת לב בעצם. אז נדבר על תשומת לב, ותשומת לב, במילה תשומת לב יש את המילה לב, זה לא רק עניין של קשב, אני גם מדבר על מיינדפולנס כעל אימון של הקשב, אבל בעצם הדבר החשוב שם זה איפה הלב שלנו נמצא, איך אנחנו מטפחים ועובדים עם הלב כדי שהוא יהיה במקום הנכון וכדי שהוא לא ישחק. והנושא של שחיקה הוא בעייתי בשביל כולנו, כי אם אנחנו עוברים איזשהו סף מסוים, אז אנחנו לא יכולים להביא את עצמנו בצורה שהיינו רוצים. אז בעצם כל ההתאספות פה שלנו היא מתוך מטרה שהייתי אומר שהיא מטרה ממש נעלה. יש איזה אפשר לחשוב אפילו על איזה אווירה של קדושה שיש בזה. אנחנו מתאספים בשביל לעשות דברים טובים אחד עם השני, כקהילה, כאנשים שעובדים בעולם, בישראל, בציבוריות הישראלית, והדבר הזה הוא מיוחד מאוד בעיניי. אז אני רוצה לדבר על מיינדפולנס בהקשר ההיסטורי קצת, ולתת איזה מסגור של על מה אנחנו מדברים בעצם, על להגדיר איך אני מבין מיינדפולנס. יש לזה הרבה הגדרות וצורות, אבל לתת לכם איזושהי תפיסה של איך אני מבין את זה, ולהביא את זה בהקשר המדעי והפסיכולוגי, כי אנחנו במכון שלנו, חלק ממה שחרוט על דגלנו זה להביא ידע שהוא מבוסס על מדע. ומי שהקים את המכון, דוקטור נאוה לויט בן נון, היא בעצמה חוקרת מוח ויש לה מעבדה של מחקר מוח, ואנחנו הרבה מתכתבים עם הנושאים האלה מהזווית של מדעי המוח. נדבר קצת על שחיקה, וגם הנושא הזה שאני אגע בו רק ממש מאוד בקצרה, של תשישות חמלה ומה ההבדל בין שני הדברים האלה, ואז הזדמנות, יותר בשבילי הזדמנות לדבר על חמלה ועל אמפתיה ועל על האיכויות האלה שהן נורא חשובות ומרכזיות לעבודה ולחיים שלנו, וכמובן איך מיינדפולנס מתקשר לכל זה ואיך הוא יכול לעזור. אז אני אתן קצת פוינטרים הלאה. אז זו התוכנית, נראה אם נעמוד בה. אני אתן זמן לשאלות בסוף, אני מקווה שיהיה זמן. אז
זה גרף שמראה משהו שבשבילי הוא די מרגש, הוא מראה את מספר המחקרים המדעיים על מיינדפולנס, שפורסמו בז'ורנלים המקצועיים, שנה אחרי שנה, אז יש לכם פה משנות ה-80, ואתם יכולים לשים לב שם בערך לשנת 2000, איך משנת 2000 יש עלייה במספר המחקרים שמפורסמים כל שנה, ותראו שבשנה שעברה, זה כבר 2017, או יש כבר נתונים, אני חושב, גם על 2018, מדובר על מאות מאות של פרסומים מדעיים. מיינדפולנס הפך לנושא, הפך לתחום בתוך המחקר המדעי, בעיקר בפסיכולוגיה, מדעי המוח, גם בחינוך ובעוד כל מיני תחומים. אז מתפרסמים בכל שנה המון המון דברים על הנושא. אני כבר לא יכול לקרוא את כל המאמרים האלה, לשמחתי עושים מטה-אנליזות וסיכומים, ומה שעולה מתוך המחקר הזה, זה בעצמו דבר מאוד מעניין, למרות שאפשר להבין מיינדפולנס פשוט מתוך ההתנסות שלנו ומתוך למידה עצמית, אבל יש גם משהו שהמדע מספר לנו שחושף עוד ועוד רבדים על, על הדבר המיוחד הזה של בעצם איך להפעיל את התודעה שלנו בצורה מיטיבה, מה ההשפעות המיטיבות של, של תרגול מיינדפולנס מהסוג שאורן הדגים לנו בהתחלה, ואני אשתדל שיהיה לנו עוד הזדמנות במהלך היום לטעום עוד מזה. אז זה גרף שמציין בעיניי תנועה, ממש תנועה ושינוי בעולם. והשינוי הזה קשור לאיזשהו מהלך היסטורי מסקרן, שבו פרקטיקה שהיא במקור של הפרקטיקה קונטמפלטיבית, שזה אומר פרקטיקה של הרהור, של מדיטציה, שמגיעה מהמזרח וקיבלה את השם מיינדפולנס, אז לפני 20 או 30 שנה, אם היית אומר למישהו מיינדפולנס, אז הוא היה חושב על מדיטציה בודיסטית, לא על העמותה לשיקום. והדבר הזה עבר, נדד מתוך המסגרות הבודיסטיות, המסורתיות, אתם רואים פה נזיר מהמסורת של תרוואדה, בבודיזם, אל תוך התרבות שלנו בעצם. יש פה, זה חבר'ה שעובדים באיזה ארגון עסקי גרמני, והם יושבים ומתרגלים, זה חלק מאיזה סרט שעשו על הנושא הזה. אז במסגרות טיפוליות, במרפאות, בבתי חולים, בארגונים עסקיים, בבתי ספר ובמקומות מהסוג הזה, הפרלמנט הבריטי, אחד מהמקומות שחברי הפרלמנט ישבו ועשו קורסים במיינדפולנס וכתבו, בעצם היה איזה שדולה כזאת, כמו שיש שדולה בכנסת, יש בפרלמנט הבריטי שדולה שכתבה מסמך דוח על מיינדפולנס בציבוריות הבריטית, עם סיכומים והמלצות לאיך זה יכול להשתלב במערכת החינוך, במערכת הבריאות, במערכת של בריאות הנפש, במערכת של המשפט והמשטרה. אז ממש היה איסוף של פוליטיקאים מכל המפלגות, שחשבו שיש פה משהו שהוא רלוונטי לחברה. אז אלה דברים, כבר עשו את ההיסטוריה, כבר יש פה איזה מהלך היסטורי, וגם, ובישראל אני חושב שאנחנו הולכים בכיוון דומה. הכנסת עוד לא שם. ואחד מהדברים שמאוד תמכו בתהליך הזה, זה המחקר מוח על מיינדפולנס. כי מחקר המוח הוא, לפחות בתרבות שלנו, אתם יודעים, אנחנו חיים בתרבות שהמדע והמחקר זה סמכות, וכשמישהו בא עם מחקר מוח ואומר, תראו, אני רואה ש... כשאתה יושב ומתרגל מיינדפולנס, ממש משהו קורה במוח. אפשר לראות שינויים פונקציונליים, שינויים מבניים, אחרי תקופה מסוימת שאתה מתרגל את זה, אומרים, אוקיי, יש פה משהו משמעותי, כי המוח הוא האיבר הזה שבעצם קובע איך אנחנו מרגישים, את המצב רוח שלנו, איך אנחנו עובדים עם אנשים אחרים, איך אנחנו תופסים את העולם. נקודת ההשקפה שלנו, כל הדברים האלה תלויים בלמידה, והלמידה הזאת מתבטאת במבנים מוחיים. אז אם יש לנו דרך, מה זאת אומרת אם יש לנו דרך? אנחנו יודעים שיש לנו דרך להשפיע על המוח, כל מה שאנחנו עושים משפיע על המוח. כל הדברים שאנחנו לומדים, כשאנחנו נמצאים ביחסים אחד עם השני, יחסים משפחתיים, טיפוליים, חבריים, המוח שלנו משתנה בהתאם לזה. והשאלה שמעניינת אותנו זה לא אם הוא משתנה, אנחנו כבר יודעים שהוא משתנה, אלא האם אנחנו יכולים קצת להטות את כיוון השינוי כך שהוא יהיה שינוי לטובה.
אז למשל, מהאזורים שהם, המחקר המדעי מראה שהם מושפעים מתרגול מיינדפולנס, אתם רואים את האזורים, אני לא יודע אם אתם, כמה מכם אתם יודעים לראות מוח בצורה הזאת, אבל זה, זה החלק הקדמי שלו, זה, זה חלק פנימי וקדמי, זה החלק, זה חלק קיצוני, וזה הקדימה וזה האחורה. אז החלקים הקדמיים, הקדם-מצחיים, אזורים שמושפעים מהתרגול, אזורים לימביים, אזורים שקשורים לרגשות, והאינסולה שאני אדבר עליה יותר מאוחר, זה דוגמאות לאזורים שמושפעים מהתרגול. ויש לנו עדויות חד משמעיות שבעקבות תרגול, אפילו של 8 שבועות, לא חייב להיות 20 שנה של לשבת במדיטציה, רואים שינויים בתבניות פעילות במוח. אז מה זה בעצם המיינדפולנס הזה שאני מזמין אתכם להתעניין בו, ואולי אתם מתעניינים, וחלק מכם אני יודע, אני מכיר את חלק מהפנים, אז אני יודע שאתם עושים את זה. הייתי אומר, כל פעם אני מחפש, אתם יודעים, אני כבר הרבה שנים מדבר על זה, אני מחפש דרך חדשה להציג את אותו דבר, גם בשביל שאני לא אשתעמם. וחשבתי על הדבר הזה של להתווכח עם המציאות. אתם מכירים את זה שאומרים, ושמיינדפולנס זה להיות כאן ועכשיו. להיות כאן ועכשיו זה אומר להסכים להיות עם מה שקורה איתנו כאן ועכשיו. זה גם הכותרת משנה של הספר ששכחתי להגיד בהתחלה, שמתי את הספר, גם את הספר שלי וגם את הספר של מתי ליבליך, שתהיה פה אחרי הצהריים, שני ספרים שכתבנו בעברית, ואם זה מעניין אתכם אז לקרוא קצת יותר, אז תלכו לכיוונים האלה. אז הכאן ועכשיו זו בעצם הזמנה לא להתווכח עם המציאות. זה, וזה, זה רעיון שהוא, יש בו משהו רדיקלי, כן? המציאות שלכם עכשיו וגם שלי, כן? אנחנו פה בתוך החדר, אנחנו יושבים, חלקכם מקשיבים למה שאני אומר, חלקכם אולי עושים משהו אחר. וכשיש לנו יכולת או נוכחות בתוך איפה שאנחנו נמצאים, בדרך כלל אנחנו נדווח על רמה די טובה של מה שנקרא well-being. זה לא אומר שהכל נעים, שהכל כאילו בהכרח מושלם, אבל זה אומר שאנחנו בהלימה למה שיש. אנחנו בקשר עם מה שיש. והרבה מהסבל שלנו, שוב, אני לא אוהב להגיד הכל, זה לא שהכל, אבל הסבל שלנו הרבה פעמים מעוגן במין ויכוח שיש לנו עם מה שיש. למשל, אם אתם פה ובא לכם להיות במקום אחר, הנה זה סבל. Okay? אם אתם יושבים ואתם חושבים על הווי שהיה פה יותר חם, או יותר קר, או יותר קפה, או יותר כיבוד, אני לא יודע, משהו כזה, אז הנה מתחיל סבל, כן? כי זה, כן, אני לא מרוצה ממה שיש. אז במיינדפולנס יש משהו רדיקלי בהצעה הזאת של לפגוש את המציאות ולא להתווכח איתה, שזה לא אומר להסכים אליה כאיזה משהו שמעכשיו ועד עולם ימשיך להיות ככה. לא, זה רק אומר, כאן ועכשיו זה מה שיש עכשיו. וזה הפתח, זה פותח שער לאפשרות לשינוי דווקא. כי אם אני מכיר במה שיש עכשיו, אז אני יכול גם להגיד, אוקיי, האם יש משהו שאני יכול לעשות לגבי זה, אם אני רוצה לשנות? זה לא סותר, זה לא, חשוב לי להגיד את זה, כי לפעמים חושבים, אוקיי, כאילו אסף פה בא להטיף לנו לאיזה פסיביות דטרמיניסטית, תשבו בכיסאות ואל תעשו שום דבר. לא, לא, בדיוק ההפך. אבל זו השאלה של איך אנחנו עושים את הדברים, של מה הגישה שלנו למציאות. אז זה איזה דרך ככה קצת רחבה לסקרן אתכם ולפתוח את, את האוזניים לרעיון הזה, שהוא במידה מסוימת נוגד איזושהי תנועה בתרבות המערבית, שהתנועה הזאת אומרת להתקדם, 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 לרדוף, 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 להשיג, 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 לנצח, לנצח, לנצח. שיהיה לי עוד ועוד ועוד. והתנועה הזאת יש לה מחיר. היא גם יש, היא משהו, היא קידמה את האנושות בכל מיני צורות, אבל אני שומע את ההנחה שאתם שומעים. נכון, זה כאילו, אנחנו עייפים מזה, אנחנו ממש עייפים מזה. אז אחד מהאנשים שהעבירו את הרעיונות האלה מה שאמרתי, מהמסגרות היותר רוחניות, לתוך העולם הרפואי, הטיפולי, זה ג'ון קבצין, שהיה פרופסור בבית ספר לרפואה במסצ'וסטס, ובתור בחור די צעיר, הוא ביקש מהבית חולים
לאפשר לו להעביר קורס במיינדפולנס לחולים בבית חולים. מתוך הכרה שיש שם הרבה אנשים שסובלים מכל מיני דברים, בעיקר דברים כרוניים, והוא אמר, אני יש לי משהו להציע להם, והוא יצר את המסגרת הזאת של קורס מיינדפולנס בין 8 שבועות, שאני אציג אותו טיפה יותר מאוחר. וכששאלו אותו, איך אתה מגדיר מיינדפולנס? הוא אמר, אני לא מגדיר, זה דבר שצריך להתנסות בו ולהכיר, אבל אני בכל זאת אתן לכם איזשהו משפט שיעזור להבין למה הכוונה. הוא אמר, מיינדפולנס זה המודעות שעולה, כשאנחנו מפנים תשומת לב, באופן מכוון, למה שקורה עכשיו, ובאופן לא שיפוטי. יש פה כמה דברים. האם תשומת הלב שלכם מופנית באופן מכוון למה שקורה עכשיו? יש סיכוי שכן, כן? באתם לפה, אתם מכוונים, אתם רוצים להקשיב לי, אתם מפנים את תשומת הלב למה שקורה עכשיו. זה הקשב שלכם מופנה. השאלה אם זה לא שיפוטי, זאת שאלה. אם יכול להיות שיש התנגדות, שיש ויכוח פנימי, אולי אני לא מבינה את כל מה שנאמר, אז אני יכולה להיות שיפוטית לגבי עצמי, כל מיני דברים כאלה. אז בעצם, אפילו שאנחנו בכאן ועכשיו, יש את האלמנט הנוסף הזה, שהוא חלק מהמיינדפולנס. אז בואו נדבר, אני רוצה לדבר עכשיו על ההגדרה הזאת, ולפתוח אותה קצת, לדבר על הרכיבים שלה. הדבר הראשון זה באופן מכוון. הקשב שלנו, זו מערכת מורכבת, גם מוחית ופסיכולוגית, אני למעשה, כשהתחלתי ללמוד את זה, זה היה לי די מבלבל. ניסיתי לקרוא בספרות הפסיכולוגית על מה זה קשב. חשבתי שזה פשוט, כן, כן, או שאני שם לב, או שאני לא שם לב. נכון, כאילו זה נראה פשוט כזה, מסתבר, זה לא כזה פשוט. כן, אנחנו יכולים, המערכת שלנו, למשל, היא מושפעת מכל מיני דברים שאנחנו, כלומר, אם היא מושפעת, אז כנראה שמשהו בנו שם לב אל דברים מסוימים, נכון? אפשר למדוד את זה במעבדה. יכול להשפיע על אנשים באיזושהי צורה, זה אומר שהמוח שלהם קלט את המידע, אבל כשאתה שואל אותם, הם לא יודעים להגיד מה הם קלטו. אז זה קשב או לא קשב? זה בטריטוריה משונה כזאת. אבל בגדול שאנחנו אומרים קשב, אנחנו מתכוונים לדבר הזה שאנחנו יכולים כן לדווח עליו, להתמקדות של המשאבים המוחיים במשהו מסוים. אנחנו מופצצים כל הזמן בהמון המון מידע, גם תוך כדי שאני מדבר פה, יש מאחורי רקע, יש תאורה, יש אנשים, כל אחד לידו יש עוד אנשים, אבל הקשב, אם הוא ממוקד בדבר אחד, הוא אומר כל הדברים האחרים פחות חשובים. זה הפנס הזה, כלומר אנחנו שמים משהו שהוא כאילו בתוך איזה אלומת אור. הדבר היחידי שמטעה בדימוי הזה זה שבחיים שלנו אלומת אור, אנחנו מופנים את אלומת האור, ואז אנחנו בקשב למה שיש שם, תחת הפנס, נכון? אבל במקרה הזה, האלומת אור זה הקשב שלנו. כלומר, זה כאילו העיניים שלנו שמתבוננות במשהו מסוים ולא במשהו אחר. והדבר הזה שהקשב מופנה אליו, הוא בעיני המוח הדבר שחשוב. ואם הוא חשוב, אז יותר משאבים הולכים לשם, ואם יותר משאבים הולכים לשם, אז זה אומר שאנחנו לומדים מזה יותר, אנחנו לוקחים מזה יותר, אנחנו נתפסים על זה יותר, וזה נהיה יותר משמעותי בחיים שלנו. האם הקשב הוא תחת השליטה שלנו? התשובה לזה היא מורכבת, זה גם כן וגם לא. וזה חייב להיות גם כן וגם לא. כי אם היינו רק יכולים לנעול את הקשב על משהו אחד, אז היינו בבעיה, כן? נניח, אתם מכירים את זה אולי לפעמים, לא יודע, ילדים שנכנסים לזה, הילדים שלי עכשיו הם קוראים, יושבים עם ספר, אתה מדבר אליהם, ואין שם אף אחד, הם בתוך הספר, כן? אז בטלפון, כן, כל חשוב, בסרט, כן, אפשר לראות סרט ככה ולישב בתוכו. אז, אבל אם נצעק מספיק חזק, או אם יקרה משהו, או אם יהיה איזה בום גדול, אז הקשב יצא החוצה, נכון? אז יש לנו גם מערכת שנועלת את הקשב על משהו אחד, וגם מערכת שמאפשרת לקשב להתנתק ולעבור לדבר אחר, נכון? וזה קורה לא רק בשליטה, זה קורה מגירויים חיצוניים שאנחנו לא תלויים בנו. וזה טוב שכך, והשאלה נוספת זה מי מנהל את כל זה. אז יש לנו מערכת ניהול שאקזקיוטיבית, שהיא כאילו יכולה לקבל כמין החלטות על כאלה, על מה חשוב עכשיו ולאן כדאי לפנות את הקשב. אז מערכת כזאת מורכבת. ויהיה טוב, וכולנו יודעים את זה, יהיה טוב
שאנחנו נוכל להפנות את הקשב באופן מכוון למה שאנחנו חושבים שחשוב, למה שרצוי. אם אתם עוסקים ב, לא יודע, בטיפול למשל, ואתם יושבים עם מישהו, אז אתם רוצים להפנות את מלוא תשומת הלב אליו. ולפעמים זה לא 100%, כלומר, יש הפרעות, יש רעשים בתוך הראש, יש כל מיני דברים שבאנו באנו איתם מהבית, אבל אז היכולת לתת לכוון את הקשב היא יכולת חשובה, וכיוון שהיא יכולת מוחית, אפשר לאמן אותה, אפשר להשתפר בזה. ואנחנו יודעים את זה אפילו ממחקרים על הפרעות קשב אצל מבוגרים, יש הפרעת קשב, זה אומר שהקשב הוא נחטף בקלות על ידי כל מיני דברים. אימון במיינדפולנס 8 שבועות משפר את, את התפקוד הקשבי. אצל אנשים מבוגרים, המחקרים על ילדים עוד לא חד משמעיים, גם פשוט אין הרבה מחקר על ילדים. אני אענה על שאלות בסוף, תרשמי, תעשה לך נוט ואני אענה. אז הנה למשל דוגמה לאיך תרגול מיינדפולנס נראה בתחום של הקשב, זה תרגול שבו אנחנו מציעים להתמקד במשהו, למשל להתמקד בנשימה, או להתמקד באיזה תחושת גוף, או יכול, אפשר להתמקד בכל מיני דברים, זה לא חשוב. וכשאנחנו מתמקדים במשהו, מה שקורה אחרי כמה דקות זה שתהיה הסחפות. בואו נעשה סקר קטן, אם אתם זוכרים, שאורן אמר לנו בואו נהיה כאן ועכשיו, ונשים לב, קצת נשימה, נכנסת והחוצה. מי חשב על דברים אחרים תוך כדי? אפשר להרים את היד. אוקיי. אתם אמיצים. מי שלא מרים את היד, אני לא מאמין. כי זה מה שקורה לנו באופן טבעי. אנחנו מתמקדים במשהו כזה, גם עוד משעמם כזה, נשימה, מה שזה לא יהיה. אז מיד אנחנו נסחפים לתוך איזה משהו מנטלי, ואחרי כמה זמן אולי יש נזכרים. במיוחד זה תרגול מדיטציה, אנחנו אומרים, אוקיי, אני אמור להיות עם הנשימה, משהו שם נזכר. ואז ההיזכרות, ואז זה מערכת של ניהול הקשב, כי אני אומרת, עכשיו בואו נחזיר את הקשב לאיפה שרצינו, ומתמקדים שוב, וחוזר חליל איזה מעגל כזה. כל פעם שהמערכות האלה עובדות, אנחנו מאמנים אותן. כל פעם שיש היזכרות, זה בעצם רגע של מיינדפולנס, וגם המילה מיינדפולנס במקור שלה היא בעצם מאוד קשורה למילה היזכרות, למילה זיכרון. אז אנחנו מאמנים את עצמנו שוב ושוב ושוב, ולכן זה תרגול. אנחנו עושים פה תרגול, קוראים לזה תרגול, כי אנחנו כאילו הולכים למכון כושר, מתאמנים שוב ושוב ושוב, ולאט לאט משתפרים ביכולת להחזיר את הקשב לאן שבחרנו במקרה הזה, נגיד הנשימה. ואנחנו מפתחים בצורה הזאת עוגן לקשב. כך שאם אנחנו עושים את זה בתנאים ניטרליים, כן, בתנאים שקל לנו להיות בהם, אבל אחרי זה שנהיה בסערה רגשית, בבלגן, במישהו צעק עלינו ברחוב, אז יהיה לנו יותר קל, יהיה לנו יותר זמין לחזור עם הקשב לכאן ועכשיו, ויגיד, אוקיי, כאילו, אני יכול להיות יותר יציב, כי זה מייצב את הקשב. אז זה היבט אחד של אימון במיינדפולנס. ההיבט השני, אז אמרתי, זה למה שקורה עכשיו, ומה שמאפיין את מה שקורה עכשיו, זה מעניין, זה שמה שקורה עכשיו מעוגן בחוויה החושית. אפשר להגיד את זה שהחושים מאפשרים לנו להיות במגע עם מה שקורה עכשיו. כי אנחנו לא יכולים לחוש את מה שהיה אתמול, או מה שיהיה מחר. אנחנו לא יכולים לשמוע צלילים שהיו אתמול. כשאנחנו שומעים את הצלילים, הם עכשיו. מה שכן, אנחנו יכולים לחשוב על מה שהיה אתמול. אנחנו יכולים לחשוב על מה שיהיה מחר. והמחשבות האלה על מה שהיה אתמול ומה שיהיה מחר, הן הרבה פעמים, הן יכולות להיות מחשבות מכל מיני סוגים, אבל הן יכולות להיות גם טעונות במטען הרגשי השלילי. כאילו, על מה אנחנו חושבים שהיה אתמול? לפעמים שהיה נחמד, אנחנו חושבים, נכון? אבל לפעמים, על מה היה לא בסדר. ואיפה אני הייתי לא בסדר, ולמה היה ככה וככה וככה. ומה אנחנו חושבים על מחר? שוב, לפעמים אנחנו חושבים, אוקיי, אני יוצא לחופשה, ויהיה לי כיף, אני אסע לאנשהו. אבל הרבה פעמים אנחנו חושבים על דאגות, טרדות, תכנונים, מה נעשה, איך נמנע את הטרגדיה הבאה, את הבעיה הבאה. אז היכולת להיות בכאן ועכשיו, היא יוצרת לנו פתח של מנוחה, פשוט מנוחה, מהדבר הזה שלוקח אותנו הרחק מהרגע הזה, וזה המחשבות שלנו על מה שהיה ומה שיהיה. המטרה, שוב אני אומר, זה לא שגם אי אפשר לא לחשוב בכלל, או שכל החיים שלנו נתנהל בלי עבר ובלי עתיד.
אני אישית, אני לא מכיר את המצב הזה. יש אנשים שאומרים שאולי זה קיים, אבל אני לא מדווח על זה מהחוויה שלי. מה שהיה היה, מה שיהיה, אנחנו יכולים לחשוב, אנחנו נמשיך לחשוב על זה, אבל אנחנו, האימון הזה מאפשר לנו גם לקחת הפסקות מזה, באופן מכוון. זה כמו שהלכתי היום פה, הלכתי מהרכבת, באתי מהצפון, והלכתי מהרכבת להרצאה, ויכולתי ללכת את כל הרבע שעה ולחשוב מה אני אגיד בהרצאה, ומי, את מי אני אפגוש, ואיך זה יהיה, ודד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 ד
מלחיץ אותי, או גורם לי למין לופ כזה, אבל יכולתי גם לא לעשות את זה. יכולתי פשוט ללכת ולראות את מה שאני רואה מסביבי, וליהנות מהנוף האורבני של תל אביב, וכל הדבר. פשוט להיות בהליכה. אז זה היה הפסקה מהדבר. אז זה הסיפור של לעבור מהאזור של המחשבות לאזור של תחושות, ולכן תרגול של מיינדפולנס בבסיס שלו, יהיה בו הרבה הפניה של תשומת לב לתחושות. ואפילו אם דגש מיוחד על תחושות גוף, מהסיבה שתחושות גוף נותנות לנו הרבה מידע פנימי, על מה שהתחושים החיצוניים נותנים לי מידע על העולם החיצון, זה חשוב גם, והתחושות גוף נותנות לי מידע על מה קורה איתי עכשיו. אז יש פה ערך מוסף שאני מקבל אינפורמציה על המצב הרגשי שלי, על המצב הגופני שלי, ואני מכיר את עצמי יותר טוב. זה פשוט המחשה מתחום מדעי נורא מדליק, אני לא אכנס לזה לעומק, שמראה שהמערכת שעסוקה בחשיבה על עבר ועתיד, היא נקראת מערכת ברירת המחדל, ה-Default Mode Network, זה המערכת שאתם רואים שם בצהוב, מערכת מוחית מאוד גדולה, והיא פועלת כשאנחנו חושבים על מה היה ועל מה יהיה בגדול. היא מורידה את הפעילות שלה, כשיש מטלה של התעסקות תחושית. אפילו ברמה פשוטה, אם אני מראה לכם סרט, ואתם צריכים להתרכז במה אתם רואים, המערכת הזאת תוריד את הפעילות שלה. זה רואים במחקרים מדעיים. כלומר, ומכאן אפשר להגיד שכשאני מפנה תשומת לב לנשימה, ובאמת מצליח להיות עם הנשימה, שזה משימה חושית, היא משימה לא פשוטה, היא דורשת משאבי קשב, אז המערכת ברירת המחדל שעסוקה במחשבות האלה יורדת. ואז החוויה תהיה חוויה של פחות טרטור מחשבתי. וכשהמשימה מפסיקה, המערכת הזאת חוזרת לפעילות. זה לא שהיא לא עובדת בכלל, היא תמיד עובדת, היא נמצאת שם ברקע. אבל זה כמו נדנדה כזאת בין המערכות, בין שתי המערכות. אז אימון במיינדפולנס מאפשר לנו לנוע בתוך הנדנדה הזאת. אז אם אתם חווים את החיים שלכם כטרטור תמידי של מחשבות על מה שהיה ומה שיהיה, אימון במיינדפולנס יכול לאפשר קצת גמישות בתוך זה וזמנים של הפסקה ומנוחה. זה עוד פעם המערכת הזאת מכל מיני זוויות אחרות. והנקודה השלישית, שוב אני חוזר, זה ההגדרה, אתם זוכרים, אני מדבר על ההגדרה של מיינדפולנס. הנקודה השלישית היא איך אנחנו מפנים את תשומת הלב. תשומת לב. האיכות של הלב שהקשב מביא היא מאוד חשובה למיינדפולנס. זה לא סתם קשב. זה קשב שהוא לא שיפוטי. ולמה הכוונה בלא שיפוטי? זה הפרשנות שלי, ואני חושב שהיא כיוון נכון וחשוב. זה האיכות שמאפשרת לנו להתקרב מתוך התיידדות וחוסר ביקורתיות אל החוויה שלנו. זה החלק של הלא שיפוטי. אז שוב, יש איזה רעיון כזה בפסיכולוגיה שיש לנו מערכות גדולות במוח שעסוקות בהתקרבות והתרחקות. Approach ו-avoidance, אולי שמעתם על זה. Avoidance זה כמובן... בצורה הישרדותית זה ברור למה אנחנו צריכים את זה, אנחנו רוצים להימנע מדברים שמסוכנים לנו, אבל זה נחשב גם, אם המערכת הזאת מופעלת הרבה, זה נחשב גורם סיכון או מאפיין של כל מיני בעיות. חרדה למשל זה הימנעות, כן, אני חרד ממשהו, אז אני רוצה להימנע מלהיפגש איתו. או אם יש לי איזה זיכרון לא נעים, אני רוצה להימנע ממנו. אז הדברים האלה לפעמים יוצרים כל מיני סיבוכים פנימיים. אז המערכת הזאת, אם היא עובדת יותר מדי, היא כמו חותם כזה, למשל בדיכאון יש הרבה הימנעות. וההפך שלה זה ה-approach, זה המערכת של התקרבות.
שזה בעצם המערכת הזאתי שאנחנו מפעילים אותה כשאנחנו נמצאים בקשר עם מישהו, שאנחנו מרגישים קרבה אפילו לבעל חיים, כן, או לטבע. כן, לפעמים אני הולך, אני רואה עץ, אני מרגיש איזו אינטימיות עם, עם הדבר המדהים הזה של הטבע, זה התקרבות, כן, אני לא רוצה להימנע מזה, אני רוצה להיות שם, אני רוצה להתקרב. אז הנה המאפיינים, פתיחות, סקרנות, התיידדות, חדשנות וחמלה, אלה מאפיינים שקשורים למערכת הזאת של ההתקרבות. אז אתם מבינים בעצמכם שזה מערכת מאוד בריאה, זה מערכת טובה שהיינו רוצים לטפח אותה, והאימון נכון במיינדפולנס ידגיש את זה. ואז הכוונה היא להתקרב, זה לא צריך להיות דברים, זה לא צריך להיות איזה משהו גדול או מיסטי או דרמטי, אלא פשוט היכולת להביא את הפתיחות הזאת אל החוויות שאנחנו חווים, אל החושים שלנו, אל עצמנו, אל הדברים שאנחנו רואים ושומעים ומרגישים בתוך הגוף. וזה היבט מאוד חשוב של תרגול מיינדפולנס. אז זה אני גם אומר לכם, כי אם יצא לכם את תרגול מיינדפולנס ותרגישו שזה מין משהו קר ומנוכר ואין בו את האלמנט הזה, אז שידלק לכם פעמון, תחפשו את זה, שיהיה את הגישה של הפניית הקשר. אז זו הייתה הדרך להציג לכם שוב את ההגדרה הזאת בצורה קצת יותר מורכבת. מיינדפולנס, הפנייה של תשומת הלב, באופן מכוון למה שקורה עכשיו ובאופן לא שיפוטי. זה שלושה אלמנטים חשובים. ואם אנחנו עושים את זה, וזאת המטאפורה של השביל הזה, אם אנחנו עושים את זה, זה בסדר שאתם שומעים הרצאה על זה, וזה בסדר שתקראו ספר על זה, זה עוזר. ואני מתאר לעצמי שאתם ברמה מסוימת אתם עושים את זה גם בחיים שלכם. אבל בלי באמת ליישם ולתרגל את זה, זה יתפתח הרבה יותר לאט. אז האימון, מה שהוא עושה, הוא כמו השביל הזה שהולכים בו שוב ושוב ושוב. הוא עושה את זה כל יום למשל, במשך כמה שבועות. אתה מכניס את זה לתוך החיים שלך, אתה מזכיר לעצמך, כמו שמישהי אמרה לי פה לפני שנכנסנו, שבאחת, לא זוכר, אחד הבתים, צוות למד מיינדפולנס, ואז אחרי שלמדו את זה, ויש חוויה של הדבר הזה, מספיק להגיד את המילה מיינדפולנס, וזה מזכיר לך, אוקיי, אוקיי, כאן ועכשיו, הנה, יכול להיות בקשר. וההיזכרות הזאת היא יכולה להיות מאוד מועילה, אבל בשביל זה צריך להתנסות בזה, ואז השביל הזה הוא נחרש על ידי זה שאנחנו הולכים בו שוב ושוב ושוב. ומה שאתה מתאמן בו נהיה הרגל, וההרגל נהיה טבע, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו אחרי איזושהי תקופה, פתאום עם הרגלים חדשים קצת של התודעה. אז זאת הייתה ההגדרה של מיינדפולנס, ואני חושב אולי נעשה מן הצירה כזאת לתרגול קצר. עוד פעם, שנעשה איזה נשימה כזאת ביחד, מתוך ההגדרה הזאת שתיארתי. אז אני רוצה להזמין אתכם לשבת בנוחות, ואם זה מתאים, אפשר לעצום עיניים, אבל אפשר להשאיר אותם גם בוהות, פחות חשוב, ופשוט לאפשר לנו פגישה עם מה שקורה עכשיו, במיוחד דרך הגוף, דרך התחושות. זה יכול להיות התחושה הפשוטה של המגע של הגוף עם המושב. אולי ההישענות, אולי כפות הרגליים על הקרקע, וברוח של ההתקרבות לסקרנות. האם אני מרגישה את התחושה הזאת כאן ועכשיו? מה עולה בגוף? זה יכול להיות תחושה פשוטה של מגע, או תחושה פנימית, יכול להיות לחץ, יכול להיות חום, צמרמורת, זה יכול להיות התנועה הקטנה של הנשימה בתוך הגוף. איפה מרגישים את הנשימה? אולי הבטן זזה, אולי בית החזה. מפגש קטן עם הכאן ועכשיו של תחושות הגוף, ומאוד סביר להניח שיהיו באיזשהו שלב גם מחשבות ואולי סחפות ונדידה של הקשב למשהו אחר. וכשזה קורה, אם נשים לב לזה,
אז זה יהיה רגע של מיינדפולנס. אוקיי, נסחפתי, איפה הייתי? באיזה חלום, באיזה מחשבה, באיזה תוכנית. ואז, שוב, כמה שאפשר בעדינות, אנחנו לא מחפשים למאבק או, אלא ממש בעדינות, לגלל, האם אפשר להחזיר את תשומת הלב אל הגוף שיושב כאן ועכשיו? התחושה עדיין שם, כפות הרגליים או הנשימה. ולבחור, לבחור עם מה להיות בתחושת הגוף, לבחור מקום אחד שאפשר להיות איתו. אני אשאיר טיפה שקט, נהיה בשקט ונוכל לראות תחושות כאן ועכשיו, ואז אולי לשים לב להיסחפות של המודעות, ולהחזיר אותה בעדינות אל תחושת הגוף שיושב ונושם. אז בתוך כל זה אפשר גם לשים לב לגישה. האם הגישה עדיין שם, גישה של עדינות וסבלנות, או שעלתה שיפוטיות וביקורתיות? זה גם בסדר שזה עלה, זה חלק ממה שקורה. לדעת, איזה גישה יש בתודעה שלי עכשיו. בואו ניקח שתי נשימות, שהנשימה השנייה תסמן את הסיום של התרגול הקטן הזה יחד. דבר אחד שלפעמים אני שם לב עליו זה שאחרי שאנחנו ביחד פה בקבוצה של 120 איש שעושים דבר כזה, משהו משתנה קצת בקשב, בשקט, ברמת העוררות שיש בחדר. הדבר השני הוא אפשר אפילו לעשות הצבעה קטנה. למי היה מרגיע ונעים? אפשר להרים את היד? אוקיי, די הרבה. למי היה מעצבן ומטריד אתם לא חייבים להרים את היד אם אתם לא רוצים לדעת. אבל נכון היה? נכון, אני לפי הצחוק אני יודע. אז אני אומר, אם היה לכם מרגיע ונעים, יופי. Good for you, כמו שאומרים, אבל דווקא אם שמתם לב לאי שקט, לעצבנות, לטרטור, הנה, בשביל זה אנחנו מתרגלים. אם היינו בכושר מושלם, לא היינו צריכים ללכת למכון כושר, כן? בגלל אנחנו רואים את הדבר הזה, אנחנו אומרים, אוקיי, יש לי על מה לעבוד, על מה לתרגל. אז דווקא אני אומר, זה בעיניי יותר חשוב, יותר מועיל לראות את הדברים האלה. אז ברכות לכל מי שלא הצביע. אז בואו נראה מה הקשר של הדבר הזה לשחיקה ואיך החמלה מתכתבת עם כל העניין הזה. הנושא של שחיקה, אני שמח שאתם מתעניינים בו, כי הוא באמת נושא נורא גדול בחברה שלנו, בתרבות שלנו ובתרבות העבודה. אבל לא רק בעניין של עבודה, בכל היחסים ואיך שהדברים מאורגנים. ואם צריך לתת כמה מאפיינים של מה שנקרא שחיקה ותשישות חמלה, שאני אסביר תכף מה ההבדל ביניהם, זה תחושה של עייפות, עייפות רגשית, זה לא עייפות כי לא ישנתי בלילה, אלא עייפות שאני מרגיש שהרגשית, אני לא פנוי, ואני, שזה עייפות מלפגוש רגשות, גם שלי וגם של אחרים, יכולה להיות הפחתה בתחושה של המשמעות של מה שאני עושה, כאילו, זה חלק מהעייפות הזאת, זה מין כזה, שאין לי כוח, בעצם אין לי כוח, משפט כזה שזה מחשבה, כן, אין לי כוח, אבל כשהיא באה, אז היא יכולה לתת אינדיקציה לזה שאני מרגיש שאני לא מתלהב יותר ממה שאני, איפה שאני נמצא. עייפות קוגניטיבית, זה יותר החלק הזה שקשה להתרכז, או קשה לקבל החלטות, או שהכל נראה כזה מעייף, שאני צריך עכשיו לחשוב על משהו, לכתוב משהו, וזה נראה לי קשה ומעייף. יותר מהרגיל, כן? ברור שלכתוב ולעשות עבודה קוגניטיבית, זה תמיד קשה, אבל זה נראה יותר מהרגיל, זה מעייף אותי. ומבחינה התנהגותית, יכול להיות שיש איזו הרגשה של הסתגרות, בגלל שאני מרגיש שאין לי כוח, הכל מעייף וזה, אז אני רוצה לסגת, אני רוצה להסתגר, אני פחות רוצה להיות במגע ובקשר. עד כדי שיכול להיות מצב
באופן מקצועי, אומרים דפרסונליזציה, אבל באופן יומיומי אפשר להגיד, זה ניקור, אתה חושב שניקור, כאילו, שאנשים הם לא בדיוק אנשים, שאני לא בדיוק אני, ושאני לא, אני לא מרגיש במגע ובקשר עם העולם. ותשישות גופנית גם יכולה להיות שם. אז החבילה הזאת, אם אתם מזהים ואומרים, אני כל הדברים האלה, כל הזמן ככה, עכשיו בשבוע הזה, חבר'ה, לשים לב, אולי יש פה איזה משהו, אני מקווה שאתם לא שם. אבל זה משהו מאוד נפוץ. כלומר, אני חושב שכולנו באיזשהו שלב, בחיים המקצועיים שלנו, הרגשנו או נרגיש תקופה כזאת. זה סביר מאוד, סביר מאוד שזה יקרה. אנחנו רוצים למנוע את זה, אבל זה, אבל בגלל איך שאנחנו עובדים, זה מאוד סביר שזה יקרה. אז זה התמונה, כאילו, זה התמונה. תשישות חמלה, שאני לא ארחיב עליה כל כך, היא דבר, לפעמים הם פשוט מבלבלים בין הדברים האלה, במיוחד לאנשים שנמצאים בתוך מסגרת שהיא יותר טיפולית. אז כאילו המחשבה היא שזה כאילו אותו דבר, שאתה נשחק מזה שיש לך איזה מגע עם כאב או עם קושי של אנשים אחרים, אבל זה לא אותו דבר, וזה לא, גם רמות סיכון הן אחרות. השחיקה היא קורית בגלל לחץ וסטרס, יש המון גורמי סטרס. תראו, אני רק הלכתי מהרכבת לפה, ראיתי את התנועה והפקקים והקורקינטים וכל כל הדבר הזה, זה סטרסור, כן? הדבר הזה זה סטרסור, יש רעש, יש, זה לא קשור לשחיקת חמלה. שחיקת חמלה זה משהו יותר ספציפי שיכול לקרות כשאנחנו, כל אנשי המקצוע, כן, נמצאים או פוגשים בסבל של מישהו אחר. ואז לפעמים זה אומרים שקוראים לזה גם טראומה משנית, כאילו המפגש עם סבל של מישהו אחר יכול לעורר בנו קושי שיכול להצית תגובה שהיא בעצם נראית טיפה כמו פוסט טראומה, כמו איזו תגובה של למצוקה. והמאפיינים הם קצת דומים, אבל הם גם אחרים. כלומר, זה מתפתח יותר מהר, זה בעקבות איזושהי סדרה של אירועים, או אירוע אחד או סדרה של אירועים, ויש שם יותר ככה, איך נגיד, התעוררות של מערכת העצבים, באופן שזה יחווה דווקא כעוררות יתר, ואז יהיו את גם סימפטומים שקשורים, כמו שאמרתי קודם בשקף הזה, להסתגרות ולנסיגה ולאין לי כוח וכולי. אז בואו לא נעשה את הבלבול בין שני הדברים האלה. אני רוצה יותר לדבר על שחיקה. על שחיקה. אולי בהמשך יהיה הזדמנות גם לדבר על הנושא הזה שהוא לדעתי יותר נדיר בתוך המסגרות שאנחנו עובדים בהן. אבל זה כן הזדמנות להגיד משהו על הנושא של חמלה, כי חמלה עוזרת לנו, חמלה ומיינדפולנס, נגיד ככה, שבאו לעולם יחדיו, עוזרים לנו להתמודד גם עם שחיקה וגם עם דברים אחרים. ולכן כדאי להבין למה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים חמלה. וכמובן, מה ההבדל בין חמלה לרחמים? ואולי יותר חשוב במסגרת שלנו אפילו, מה ההבדל בין חמלה לאמפתיה? ואני חושב שאנחנו לומדים גם מדעית בשנים האחרונות הרבה על אמפתיה, באופן שמאיר, באופן קצת פחות חיובי, את המילה הזאת שהיא נחשבת נורא טובה, נכון? להיות עם אמפתיה זה נחשב נורא טוב, שזה באמת טוב, אבל יש לזה גם צד אפל, ואני רוצה להצביע עליו. אז בואו נראה איך זה נראה. אפשר לחשוב על המערכות האלה, על הנושא הזה של אמפתיה וחמלה, בתוך המערכת הביולוגית שלנו, של קשר חברתי עם אדם אחר. לא רק עם אדם, אגב, זה יכול להיות בעלי חיים. ובקצה של הקשר הזה, יש את מה שאנחנו קוראים לו הזדהות, או הזדהות אמפתית, וזה העובדה שבעצם המוח שלנו עושה סימולציה למצבים גם גופניים וגם רגשיים. ואצל ילדים קטנים רואים את זה מאוד טוב, זה כמו שילדים נדבקים אחד מהשני בבכי, ילד אחד בוכה והשני גם בוכה. מה קרה? זה קיבל מכה, בסדר, אבל מה קרה לשני? למה הוא בוכה? והוא בוכה באמת, כאילו זה לא, אנחנו לא נקרא לזה אמפתיה, זה לא שהוא בוכה מתוך אמפתיה. הוא בוכה מתוך זה שהמערכת שלו ממש עושה כמו תמונת מראה של מערכת של עצבים אחרת.
ואנחנו גם כמבוגרים יש לנו איזה אלמנט כזה. וזה קשה לתפוס את זה, אבל אני מציע לכם ככה להתחיל לשים לב, אם מישהו נכנס עצבני, פתאום אני נהיה גם עצבני. למה אתה עצבני? זה לא שלך, זה מישהו אחר עצבני, אבל גם אתה עצבני פתאום. או אם מישהו מחייך. אנחנו גם מחייכים. למה אתה מחייך? הוא חייך. אנחנו, יש לנו משהו במוח שפשוט עושה הדבקה ועושה חיקוי, זה חלק מהתכונות החברתיות שלנו. אמפתיה זה כאילו שלב מורכב יותר של אותו דבר, שבו אנחנו יכולים, אבל זה לא הדבקה, כי אנחנו כן מבינים בתוך זה שהרגש הוא לא שלי, הרגש הוא של מישהו אחר, אבל איך אני יודע שהמישהו אחר מרגיש את הרגש שהוא מרגיש? אני יודע כי המוח שלי בעצם עושה סימולציה לרגש הזה. אז אם מישהו עצוב, אני כאילו מרגיש סוג של עצב אצל עצמי, ודרך זה אני יכול להבין את הרגש של הבן אדם האחר. ואנחנו רואים את זה במחקרי מוח, כי אנחנו רואים שאותם אזורים שעובדים במוח כשאני מרגיש את הרגשות שלי, עובדים כשאני מזהה את הרגשות של אחרים. זה אותם אזורים. זה לא שיש לי אזור במוח שעסוק במישהו, באחרים, ואזור במוח שעסוק בי. וזה הגיוני גם, כי איך אני אדע איך את מרגישה, איך אתה מרגיש, בגלל שאני, יש לי איזה הדהוד של זה. אנחנו מקווים שההדהוד מדויק, הוא לא תמיד מדויק, אנחנו צריך לבדוק, אבל אם אנחנו, המערכת שלנו רגישה, היא יודעת לזהות את זה. אז זה אמפתיה. עכשיו, אמפתיה, מחלקים אותה לשני סוגים, כי יש אמפתיה שהיא רגשית, ואמפתיה שהיא קוגניטיבית. האמפתיה הקוגניטיבית, היא, אפשר להגיד, יותר מושגית, יותר קונספטואלית, זה היכולת שלי להבין את המצב של מישהו אחר. יכול להיות שאף פעם לא הייתי בסיטואציה הזאת, אבל יש מישהו שהוא פליט, ואני יכול לחשוב על זה ולהבין איך זה להיות במצב של פליטות. ואני מרגיש אמפתיה לגבי זה, אני אומר, יש שם סבל ויש שם קושי, ואני יכול להבין מה זה, ויכול אפילו להפחיד אותי, אבל זה לא בגלל שאני מרגיש את הרגש שלו, אלא בגלל שהבנתי את איך העולם נראה מנקודת מבטו. אתם מבינים את ההבדל? זה משהו שהוא יותר תלוי בתפיסה שלי, של מי אני ומי הבן אדם האחר. ואנחנו רואים, זה קל יותר להבין את זה במוח, דרך המוח, כי אתם זוכרים שהראיתי לכם קודם את המערכת הזאת שפועלת כשאני חושב על מה שהיה ומה שיהיה, זאת המערכת שפועלת שאני עושה אמפתיה קוגניטיבית. כי בעצם זה המערכת שמאפשרת לי לצאת מהכאן ועכשיו שלי, ולהיכנס לנעליים של מישהו אחר. זה יכול להיות המישהו אחר, זה יכול להיות אני שהייתי אתמול, או אני כמו שאני מדמיין את עצמי מחר, או מישהו אחר כמו שאני מדמיין אותו. אתם מבינים? זה אותו דבר בעצם. אני מחר ומישהו אחר זה בעצם די דומה, כי אני מחר זה לא מי שאני היום, וגם מישהו אחר הוא לא מי שאני היום. אז זה המערכת הקוגניטיבית הזאת, וזאת אמפתיה קוגניטיבית. אמפתיה רגשית מפעילה מערכת אחרת לגמרי, שהיא באמת מערכת רגשית, שהיא הזיהוי של התחושה, ולמעשה זה בעצם ברמה מסוימת התחושה הגופנית של הרגש. זה כמו להבין שלמישהו אחר יש כאב בטן, או למישהו אחר יש עצב, או למישהו אחר יש כעס. אני מהדהד את זה בתוכי, ואני חווה משהו מהדבר הזה. מה הבעיה? וגם בעלי חיים בעצם יש להם איזושהי מידה של הדבר הזה. מה הבעיה באמפתיה? כבר בתוך התיאור שלי, אני חושב שאתם יכולים להבין את הבעיה. אם אני נמצא עם מישהו שסובל, למשל אני עובד בבית חולים, ואני מישהו סובל אפילו ממשהו כאילו גופני, של כאב או משהו כזה, ואני מאוד מלא באמפתיה, אני כל יום מרגיש משהו מהכאב הזה. וזה קשה. אנחנו יודעים שזה קשה. זה כאילו שאני בעצמי חווה חלק מהסבל הזה. מה הערך של זה? בשבילי. אנחנו יודעים שזה נעים ברמה מסוימת שמישהו אחר רואה אותנו במקום שבו אנחנו סובלים. אנחנו רוצים להיראות. אבל אפילו כשאנחנו סובלים, אנחנו לא רוצים שאנשים אחרים יסבלו גם. זה לא המטרה שלנו. אנחנו רוצים תשומת לב, אבל אנחנו לא רוצים להדביק את כולם בסבל שלנו.
אז אמפתיה נקייה, כאילו שהיא רק הדהוד רגשי, היא יכולה ליצור מצוקה. היא יכולה ליצור מצוקה. ואז אנחנו מנסים לבנות כל מיני מבנים פסיכולוגיים בשביל לא להרגיש את המצוקה הזאת. ואם אנחנו לא מיומנים בזה, אז אחד מהמבנים יכול להיות ניתוק. אנחנו יכולים כאילו, אוקיי, טוב. או איזה רציונליזציה, כאילו, זה לא שלי, זה לא אני, אני יכול, כאילו, זה לא יקרה לי, אני יודע, כל מיני, יכולים להיות כל מיני דברים כאלה שאנחנו נעשה. אבל ניתוק, שוב, הוא לא משרת את הדברים האחרים של הקשר החברתי, והוא בעצם ניתוק, אתם זוכרים, בשתי המערכות שהראיתי קודם, זה הימנעות. זה לא המערכת של ההתקרבות, זה המערכת של ההימנעות. אז לא פתרון אידיאלי. לפעמים כן, לפעמים אין ברירה, לפעמים זה פתרון כן טוב. כאילו, אנחנו, אני לא יכול לעשות את זה, זה אני צריך לעשות איזה ניתוק. זה בסדר. הפתרון הגאוני, גאוני, לבעיה הזאת, זה חמלה. למה זה פתרון גאוני? כי בחמלה מה שיש, זה התעוררות של רגש נוסף, שהוא הרגש של החום והחיבה והרצון לעזור. אז מה שמאפיין חמלה, אם להיות ממש מדויקים, נראה לי שיש פה בשקף הבא, כן, זה פה. יש לנו, אמרתי, אמפתיה קוגניטיבית, אמפתיה רגשית וחמלה, שלוש מערכות אחרות בראש, במוח. מה ההבדל ביניהם? החמלה מפעילה מערכת מוטיבציונית, שזאת המערכת שמניעה אותנו לפעולה. וזה נעים. נעים. מערכת המוטיבציונית זה מערכת שעובדת על דופמין, זה מערכת שבעצם כשהיא פועלת טוב, אנחנו מרגישים אליה מוטיבציה, מסופקים, שמחים, מונעים לפעולה, רוצים לפגוש את העולם, פתוחים לקשר, כל מיני דברים כאלה. אלה איכויות נורא טובות. להרגיש חמלה, זה הרגשה נעימה. זה כמו שאני כהורה, רציתי להגיד אמא, אבל מה אמא? אני אבא. אבל זה, כאילו, הדימוי הוא כזה אמא, שהילד כואב לו, אז היא לא אומרת, איי, כואב לי גם, כואב לי גם. היא באה, היא רוצה לעזור. זה לא נורא, בוא, אני אהיה איתך, בוא נראה מה אפשר לעשות. וזה הרגשה נעימה, זה הרגשה של חום אמאי. או אבא היא, גם. והדבר הזה הוא מועיל גם לצד השני וגם לי. זה כזה win-win, יש פה מערכת מנצחת. זה לא סתם שמערכת מנצחת, זו המערכת שהטבע יצר בשביל לחבר הורים וילדים. אז, ואז אם אנחנו מבינים את הדבר הזה, אנחנו יכולים ללמוד לפעיל את המערכת הזאת. ואנחנו מרוויחים פה כמה דברים, אנחנו גם לא נכנסים לתוך ההדבקה האמפתית והמצוקה האמפתית של להרגיש את הסבל של מישהו אחר באופן לא מבוסד, ואנחנו גם מרגישים טוב, ואנחנו גם עוזרים. ומכיוון שאנחנו בענייני מדיטציה ותרגול ואימון וזה, אפשר לאמן את זה. כל המסורת של הבודיזם הטיבטי היא מבוססת על האימון הזה של לטפח את הרצון לעזור. כשאתה מטפח את הרצון הזו, ואתם בעצם כולנו פה התאספנו כי אנחנו כבר שם. זה לא מדבר לכם משהו שאתם לא יודעים. אבל אפשר עוד לעשות את זה. וזה ממש כמו מנגנון שיכול להגן עלינו משחיקה. כי זה הדבר שממלא אותנו, זה הדבר שמזין אותנו, זה הדבר שהוא מזין את הקשר. ואז אנחנו מתעסקים בדברים שהם טובים ומלאי משמעות והם עוזרים לנו. אז זה העניין. זה עוד פעם, אמפתיה מול חמלה, מערכות אחרות, המערכת הזאת שקשורה לכל מיני אזורים שקשורים שוב למוטיבציה, להנאה לפעולה, לרצון לעזור. אז אני כשלמדתי את זה, אני אוהב להביא לכם את זה, כי אני כשלמדתי את זה, זה עשה לי סדר בראש. אמרתי, מה חמלה, חמלה, אמפתיה, זה הכל כאילו נשמע לי אותו דבר. בכלל משהו אחר לגמרי, חמלה, יש בה פעולה, יש בה איזה משהו שמתגייס, שרוצה לקום מהכיסא ולעשות משהו. זה לא רק איזו הרגשה נעימה, זה לא... אבל גם אם אני לא קמה, כי זה אני מרגיש את ההרגשה שאני רוצה, זה עושה לי, זה כאילו מניע אותי. אלה המערכות פשוט.
אז אם אנחנו מדברים רק על אמפתיה, יכול להיות שיהיו שם, תהיה שם עלייה ברגשות שליליים, אם אנחנו אמפתיים עם, עם מישהו שסובל. אבל אם יש חמלה, אז תהיה עלייה ברגשות חיוביים. אז אפשר להגיד שתרגול של מיינדפולנס, בלי שיש בו אלמנט של חמלה, הוא תרגול חסר. עכשיו, החמלה הזאת, תחשבו שנייה על תרגול מיינדפולנס בהקשר, הרי אני לא עושה את זה עם בן אדם אחר, אני עושה את זה עם עצמי. למי אני מפנה את החמלה? אני מפנה אותה לעצמי, שזה טריק, אם היית, קודם אמרתי, זה טריק גאוני, זה טריק סופר גאוני. את אותה מערכת שאתה יכול לפנות, אתה באופן טבעי, כאילו היא נבנתה בשביל שתהיה, תעזור לילדים שלך, אתה מפנה כלפי עצמך, אתה גם ההורה וגם הילד. ואם אתה סובל, וסביר להניח שחלק מכם יצא להם לסבול בחיים ממשהו, ככה זה קורה. לפעמים אתה יושב במדיטציה וכואבת לך הרגל, כן? זה יכול להיות ברמה כזאת, וזה יכול להיות שפעמים כואב לך הלב, כי חברה שלך עזבה אותך. אז אתה מפנה את החמלה כלפי עצמך. הלוואי שאני אוכל לעזור לעצמי. אני ארגיש את החום הזה של הרצון לעזור גם כלפי עצמי. אז ההפנעה של הקשב, אתה רואה את מה שיש כאן עכשיו, אבל הגישה של זה היא לא גישה של נו נו נו, אלא גישה של כן, אני יכול להיות עם זה, זה משהו שאפשר לשהות איתו, יש לי כוחות להמשיך עם זה, כאילו אני שפה של חמלה. זה דבר שאפשר ללמוד ולפתח, אני כאילו נותן לכם מין טעימות כאלה, אני מקווה שמעתי את הדבר הזה עוד קצת, כי היא מאוד חזק בתוך הדבר הזה, גם בדברים שהיא מלמדת. אז אם אנחנו מדברים על שחיקה, עכשיו נשים כאילו את החמלה השנייה בצד, התהליך של שחיקה נראה ככה, אתה מתחיל בהתלהבות, אתה רוצה לעזור, אתה צעיר ונכנס לעבודה, נגיד ככה, כל עבודה, כן? אתה אחרי כמה זמן נתקע בכל מיני חסמים וקשיים וגורמים, ואתה מתזז ברחבי הארץ, ועובר ממרפאה למרפאה, מבית לבית, מדוח לדוח, מה שלא צריך לעשות. ולאט לאט מתפתח תסכול, אני לא מצליח פה, זורקים עליי מפה, זורקים עליי משם, אלה כולם יש טענות, ואני מפנים משהו מהתסכול הזה שמסביבי, ואחרי כמה זמן אני מפתח אדישות. וזה בדיוק ההפך מאמפתיה וחמלה, אני מפתח איזה קהות ואדישות, וזה הסימן של השחיקה, כאילו זה התהליך של השחיקה, תזהו את עצמכם איפה הייתם בכל שלב בדבר הזה, והמטרה שלנו פה זה אפילו לא כמו בכותרת של כל היום, התמודדות עם שחיקה, כן, אנחנו רוצים להתמודד עם התופעה של השחיקה, אנחנו רוצים למנוע את זה, נכון? אנחנו רוצים לדעת לזהות את הדברים האלה בשביל לא להגיע לזה, ולצאת מהסיפור יותר מוקדם. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם איזה סדרה שקשורה לסיפור של סטרס, ואיך סטרס לוקח אותנו לאיזה מעגל שהוא יכול להיות הרסני. עכשיו, קודם כל בוא נגיד מה זה סטרס בכלל. סטרס בגדול זה כל דבר שמאיים על הקיום שלי. אז בטבע סטרסור זה יכול להיות איום ממש על הקיום הפיזי, אתם יודעים, הדבר הקלאסי הזה של הלוויה שרודפת אחרי הזברה וכולי וכולי. אבל אנחנו כמובן לא מדברים פה על סטרס מהסוג הזה, למרות שהוא לפעמים קיים, אלא על סטרס שהוא נהיה כרוני, שהוא נהיה מתמשך. והאיום הוא לא חייב להיות איום פיזי, מספיק שהוא איום פסיכולוגי. כי אם נגיד, אני לא מרוויח מספיק, ואין לי כסף לקנות אוכל לילדים שלי, או אפילו אין לי כסף לצאת לחופשה, זה גם איום. או אם מישהו אומר לי, אתה מטומטם, זה איום, כי זה איום על התפיסה העצמית שלי. יש לי תפיסה שלי, אני דוקטור בפסיכולוגיה, איך אתה אומר שאני מטומטם? זה הרעיון שלי לגבי עצמי. פתאום מישהו אומר לי דבר כזה ומראה לי כמה אני לא בסדר, אז זה איום על השלמות הפסיכולוגית שלי. אז קל לאיים עלינו בכל מיני צורות. האיום יכול להיות גם יותר פיזי, מחלה, הרגשה לא טובה, קלקול קיבה, דברים מהסוג הזה. אז זה כל סטרסורים. הם מוציאים אותנו מהאיזון שלנו, כאילו מהרגיל שלנו, אנחנו, כאילו במרכז אנחנו ממורכזים, ובא משהו ודוחף אותנו הצידה, והיינו רוצים לחזור למרכז כמה שיותר מהר, אבל לפעמים קורים כל מיני דברים כאלה. אז הסטרסור הוא יכול להיות אירוע חיצוני, הוא יכול להיות אירוע פנימי, כשאני אומר פנימי, אני מתכוון אפילו פסיכולוגי פנימי.
כי אם הלכתי לפגישה וירדו עליי בפגישה, זה אירוע חיצוני, כן? אבל אם אני חוזר הביתה ואני יושב במיטה וחושב על כמה נורא היה בפגישה, זה כבר אירוע פנימי. זה, אני כבר מייצר בעצמי, כאילו הראש שלי מייצר את המחשבות על זה. ואז מה שקורה, מכיוון שזה אירוע של סטרסורי, הוא יוצר תגובה פיזיולוגית ופסיכולוגית של סטרס, שאנחנו מכירים את זה כ-fight or flight, זה בעצם איזה רצון לברוח או להילחם או לקפוא על המקום, כדי לשרוד את האירוע. פיזיולוגית, יש לזה ממש פרופיל, אתם בטח מכירים את זה, נכון? גם הדופק והנשימה ומערכת החיסון משתנה ומערכת העיכול משתנה, וזה ממש פרופיל פיזיולוגי שעובד, ושוב, הוא עובד, גם אם האירוע הוא פנימי פסיכולוגי ואני יושב על המיטה ואני לא צריך לברוח לשום דבר, עדיין הדופק שלי עולה. זה מה שמעניין שם. אז זה קורה, בסדר, זאת אומרת, זה אירוע אחד, אז הוא בא והוא הולך והוא חולף, זה הכל בסדר. הבעיה היא שהאירועים האלה מצטברים והם בעצם אין מהם מנוחה, הם כל יום, יום אחרי יום אני חווה את האירועים האלה והם גורמים למערכת, כל המערכת שלי פיזיולוגית להיות בעוררות יתר. ואז אחרי כמה זמן, מה שקורה, אני מפסיק להרגיש את המצב חירום הזה. זה לא נהיה, זה לא שאני כל הזמן במצב חירום. כאילו המערכת שלי מתרגלת לסימפטומים האלה. ואז כל מיני דברים, בוא ניקח דופק. אנחנו אמרנו דופק עולה, אוקיי. אז כשיש התרגלות, מה שקורה זה שפתאום אתה מוצא את עצמך עם דפיקות לב בכל מיני זמנים משונים של היום. כאילו זה לא רגע, הדופק שלך הוא כאילו אתה לא שם לב אליו, אבל פתאום הדופק שלך דופק. לא כי קרה משהו, סתם כי באמצע הלילה מתעורר איתו. או אם אנחנו אומרים, סטרס זה עוררות, זה מפעיל את המערכת של העוררות, כן, אנחנו יותר דרוכים, יותר, אז איפה אתה מרגיש את זה? קשה להירדם, או שאתה מתעורר בשלוש בלילה ולא מצליח לחזור לישון. וזה משנה כל מיני דברים, ואז אנחנו אומרים, זה התסמינים, זה הסימפטומים של הסטרס. לחץ דם עולה, כאבי ראש, מה זה כאבי ראש בעצם של הסטרס? ממה זה נגרם? זה נגרם משרירים מקובצים. שרירים מקובצים זה טוב אם אתה צריך להילחם עכשיו באיזה מישהו שמאיים אליך, אבל זה לא טוב אם לאורך זמן השריר שלך הוא קצת יותר מתוח, וזה שרירים פה מאחורה והשרירים אולי בקרקפת, וזה גורם לכאב ראש. מערכת העיכול שלך משתנה, זה גם יוצר כל מיני בעיות, אז, וזה יכול להיות שינויים קטנים, אבל לאורך זמן הם מצטברים לסימפטומים. עכשיו, מה קורה? הסימפטומים האלה בעצמם הם סטרסור. הם גורמי סטרס. אתה לא ישן בלילה? סטרס. אתה קם עייף, קשה לך לתפקד. כואב לך הראש? נו, אתם אוהבים שכואב לכם הראש. זה לא עובד טוב, לא מוסיף לזה. אז זה המעגל. זה המעגל שנוצר. ובעצם אנחנו ככה נמצאים בתוכו, ואז מה אנחנו, בדרך כלל בשלב הזה אנחנו תופסים את עצמנו באיזושהי רמה. כי כבר שכואב לך הראש ואתה לא ישן ואתה, זאת לא שחיקה, זה פשוט סטרס. מה אתה עושה? זאת השאלה. איך אתה מתמודד עם הדברים האלה? ולפעמים יש לנו פרופיל של התמודדות לקויה, זה שם למטה כתוב, ופה אפשר לעשות קורס שלם על מה זה התמודדות לקויה. בגדול, אם כואב לך הראש בגלל שאתה בסטרס ואתה לוקח כדור וחושב שזה יפתור את הבעיה, זה התמודדות לקויה. אני לא אומר לא לקחת כדור, לקחת כדור כי צריך לקום ולעבוד ולעשות משהו, אבל זה לא יפתור את הבעיה. אל תחשוב שאם עבר לך כאב ראש מהכדור אז הכל בסדר. או אם אתה לוקח כדור שינה. או אם אתה לוקח חצי בקבוק יין לפני השינה. או לא יודע, אפשר לחשוב על אלף צורות התמודדות, או שאם אתה מנסה להירגע מול פייסבוק ולראות מה שקורה בפוליטיקה הישראלית. זה גם, זה אסטרטגיה לא טובה, נכון? זה לא אסטרטגיה טובה. והאסטרטגיות הלא טובות הן גורמות לשוב המשך של הסטרס, והדברים האלה מצטברים. אז אנחנו צריכים להיות מיומנים בלדעת ולהכיר את הסימנים, ולדעת ולהכיר את צורות ההתמודדות. הרבה פעמים יוצרות מאוד, זה גם הסתגרות, ההתנתקות, כל מיני דברים מהסוג הזה. זה מאוד בקצרה. קצת על הפרופיל הפסיכולוגי, כי דיברתי בעיקר על דברים פיזיולוגיים, אבל בסטרס,
יש גם, ותשימו לב, זה יכול להיות סימנים גם, לסטרס, כל מיני שינויים בפסיכולוגים. למשל, כשאנחנו בסטרס, אנחנו לא חושבים יצירתי, אז קשה לנו לפתור בעיות. כי אנחנו כזה, לא מצליחים לחשוב מחוץ לקופסה. אנחנו חושבים לטווח קצר, כי בסטרס, אתם יודעים, זה כאילו מצב חירום, צריך לפתור דברים לטווח הקצר, אז לפעמים לצרוח על הקולגה שלך נראה כמו הדבר הנכון לעשות, כשברור שבלטווח הארוך זה לא הדבר הנכון שכדאי לעשות, אבל באותו רגע זה היה נראה באמת הכי טוב. הרבה פעמים אנחנו ככה חווים את עצמנו כאני נגדם, זה רק אני לבד, או שאני והקבוצה הקטנה שלי נגד whatever, משרד הבריאות, מדינת ישראל, אויבינו מכל הסוגים. אז לפעמים יש מין דבר כזה. בעוד שהצד השני שזה יהיה לראות, כשאנחנו לא בסטרס ואנחנו בעצם המערכות שלנו עובדות בפתיחות והתקרבות וחמלה, אז אנחנו כן יכולים לפעמים לראות שאוקיי, לא האויבים שלנו, יש לנו הרבה משותף איתם, אנחנו בעצם יכולים לפתור דברים ביחד, לחשוב יצירתי, לחשוב מחוץ לקופסה, זה יכול להיות הרבה יותר משרת את המטרות ארוכות הטווח שלנו, אבל בזמן של סטרס קשה לנו לראות את זה. ואז אנחנו הרבה פעמים נוקטים באסטרטגיה של הימנעות והתרחקות והסתגרות, ולא בוחרים בהתקרבות וביצירתיות. אז זה מעניין לחשוב על זה ככה, אבל זה גם המקום, הממשק הזה, שדווקא מיינדפולנס ותרגול של חמלה יכולים לעזור לנו לצאת מהלופים האלה. אז הנה אנחנו לוקחים את אותו אירוע, אותו מצב, אנחנו לא יכולים לשלוט על אירועים החיצוניים, אנחנו גם לא יכולים לשלוט על אירועים הפנימיים. כאילו מישהו פה שלט פעם במחשבות או רגשות באופן כזה, אי אפשר, כשיש לנו משהו שמלחיץ אותנו, זה עולה, בסדר, זה חלק מהעולם הפנימי, ואפילו התגובה המיידית היא תגובה, כאילו, כמו שאנחנו לא שולטים על דפיקות הלב או על מערכת העיכול, התגובה הזאת היא מתעוררת באופן אוטומטי. אבל עם מיינדפולנס, אם יש מודעות גופנית טובה, אנחנו קודם כל יודעים לזהות את הסימנים מוקדם יותר. לא תופס את עצמי אחרי שכבר קלו כל הקיצים, אני תופס את עצמי ברגעים הראשונים. אז זה דבר אחד שיכול לקרות. אימון במיינדפולנס מחדד את הקשב לתחושות הגוף, ויכול לעזור לנו לזהות את הסימנים. ואז במיינדפולנס יש לנו שינוי באסטרטגיה של איך אנחנו ניגשים ופוגשים את הדבר הזה ששמנו לב אליו. אנחנו יכולים לשנות את הקשב, לאן הקשב שלנו הולך. כשיש לנו איזושהי צרה בעבודה, הקשב שלנו נתפס עליה, ואז אנחנו רואים רק את זה. אבל אם הקשב שלנו מאומן, אנחנו יכולים לבחור, להגיד, אוקיי, מה, אני יכול לפתוח את הקשב, לראות מה עוד יש, אני יכול להסתכל על דברים אחרים, לדעת שמה שקרה בבוקר לא בהכרח קרה כל היום, זה קרה בבוקר, אבל עכשיו יש עוד דברים שקרו. הקשב הוא מאוד מאוד משמעותי בתוך הדבר הזה, אימון של הקשב עוזר לזה. אני יכול לבחור תגובה יותר מושכלת, למשל, תגובה של חמלה זה תגובה מושכלת, חמלה עצמית או חמלה למישהו אחר. וכל זה מוביל להתמודדות יותר מועילה. אז במקום ללכת להתמודדות הלקויה, לדפוסים הלא מועילים, אני מכיר אסטרטגיה מועילה יותר. שוב, גם על זה אפשר לעשות קורס שלם של כאילו מה מועיל. אבל אם צריך את כותרת של כל הדבר הזה, משהו שמועיל זה הרבה פעמים קשר, מיטיב, תשומת לב, חיבור למשהו גדול יותר, ויש כל מיני דברים ספציפיים, טבע, חופשה, הפסקה, טיפול בגוף שלנו, מדיטציה, יכולים להיות כל מיני דברים שיכולים להיות מועילים להתמודדות שלנו. אז כמו שאתם רואים, המעגל, בתוך הדבר הזה, המעגל נקטע, אנחנו לפחות לא מזינים את האירועים האלה, ואז יוצרים איזה מערך שבעצם יוציא אותנו החוצה מהלופ. זה דרך למנוע שחיקה. כי אם המעגל נקטע, אז אנחנו לא ניפול לתוך לחץ מתמשך שיוביל לשחיקה. אז זה לא אומר שלא יהיו לנו סטרסורים בחיים, יהיו, אבל ההתמודדות שלנו תהיה יותר טובה. במאמר מוסגר אני חייב להגיד בכל זאת משהו שאתם יודעים, אבל חשוב להגיד אותו. שכמובן מיינדפולנס זה לא התרופה לכל הדברים, כי יש בתוך מערכתית, ובשביל זה יש לכם את האגודה ויש לכם דברים שאתם עושים ביחד,
יש דברים מערכתיים שכדאי גם אותם לשנות בשביל לשנות את המערכת הסטרסורית שאתם נמצאים בתוכה. אבל כל ההרצאה שלי היא בתוך המסגרת הזאת שאומרת, זה המצב כרגע, זה מה שיש כרגע, עד שתשנו את הדברים. יש גם דברים שאפשר לשנות פנימית וארגונית במיקרו-ארגון, כאילו עם הקולגות שלכם, איפה שאתם עובדים, המפגשים האנושיים שלכם אחד עם השני, יש הרבה מאוד מרחב תמרון גם שם. אז הנה חזרנו למוח. כן. נסיים. כן, אוקיי, אז אנחנו באמת נסגור פה, נראה שאם יש פה איזה משהו ש... זה הסיכום בעצם שאני אחזור עליו. עם מיינדפולנס, זיהוי, ניהול של הקשב, מתן מענה והפעלה של מערכת החמלה והתקרבות, זאת החבילה של תרגול מיינדפולנס. ואני מקווה שיהיה לכם הזדמנות, מקווה קודם כל שזה יושב אצלכם, זה נגע בלב אצלכם, ושאם זה מעניין אתכם, יהיו הזדמנויות. יש הזדמנויות, תראו, בארץ יש הזדמנויות לתרגל וללכת ללמוד על זה עוד. יכול להיות שבדרך האגודה יהיו גם, תהיה איזושהי הזדמנות לעשות קורס או משהו כזה. אני דיברנו, אורן ואני דיברנו על זה קודם. זה ודאי יגיע אליכם, אני רוצה לעודד אתכם להצטרף, ואז המסע הוא באמת מסע מאוד אישי של טיפוח של האיכויות האלה. בוא ניקח 2-3 שאלות. אתה יכול להגיד משהו על יחסי הגומלין בין בודהיזם למיינדפולנס? להרחיב קצת? אוקיי, ממש בקצרה, התרגול מדיטציה, המקור שלו הוא בודהיסטי, והוא עבר איזה תהליך של מעבר לעולם החילוני והמקצועי במהלך המאה ה-20, כך שהתאמנו אותו, זה הכל פעילות של אנשים, כן? התאימו אותו לתרבות ולמסגרת חשיבה שלנו. אז יש שם שורשים, כשאני מדבר על מיינדפולנס, אני מדבר על שורשים בודיסטיים. אפשר ללכת למסגרות בודיסטיות וללמוד תרגול של מדיטציה שיש במיינדפולנס. הפילוסופיה הבודיסטית, עולם המושגים, הקוסמולוגיה, הדת הבודיסטית, היא שונה ממסגרת העבודה שלנו, אבל יש התכתבות. אז זה התשובה המאוד רחבה שלי. העולמות האלה מתכתבים אחד עם השני הרבה. אולי נגיד במילה אחת שבבודיזם יש איזה אלמנט שמכיר בכך שיש הרבה סבל שכרוך בחיים האנושיים שלנו, ויש דרך להקל עליו ולעזור. וזה משותף גם לחשיבה הבודיסטית וגם לחשיבה המקצועית והאנושית של מה שאנחנו עושים כאן. זה אחד מהממשקים. תודה. תחזור על השאלה. אנחנו גרים בדרום. יש מצב ביטחוני אצלנו שאנחנו חיים איתו יום יום. כן. כאילו איפה כל זה נוגע, אפילו לא ראיתי שאלת הנקודה אחת על מצב ביטחוני או משהו. כן. הסטרס שמגיע מהאיומים האלה שהם איומים אמיתיים, הוא אמיתי, וזה מה שקורה ברגע שיש איום כזה, שהתגובה הפנימית היא תגובה של סטרס, בדיוק כמו התגובה הזאת שתיארתי. אם היא חוזרת על עצמה, ובמיוחד אם אין הפסקה מזה, למשל יש תקופה של אי רגיעה, ואז זה כל יום. אז הרמות האלה נשארות, וזה באמת, זה מצב בעייתי, וזה אתגר לא פשוט, אבל אפשרי, למצוא את הדרכים מבפנים, למצוא את הדרך לעשות את ההפוגה בפנים. אז אני מצד אחד, כאילו אני עומד פה ואני חושב, אני מוריד את הכובע בפנייך ובפני האנשים בדרום, כי אני חוץ מהפעמיים האלה שהייתי, כשחזרתי, אני גרתי בחול וחזרתי מחול, עם הילדים שלי היו קטנים, אני חושב 3 שבועות אחרי שחזרנו, עוד לא הבנו מה קורה פה, אזעקה בחיפה, אזעקה ורצנו למקלט והילדים שלי היו כאילו מה קורה פה, אבא אנחנו גרנו בחול, עכשיו באים לפה, זה היה מטלטל. אחרי זה נסעתי גם לאיזה פגישה בתל אביב וגם אזעקות בתל אביב, שכב מתחת למכוניות, זה היה, אבל אני לא חי עם זה ביומיום.
אז אני לא רוצה להתיימר ולהביא פה איזה תובנה כאילו שאני יודע איך לפתור את הבעיה הזאת, אבל אני בהחלט חושב שיש אפשרות למנוע את ההתעוררות, את הבנייה של החרדה. כאילו למצוא יציבות פנימית כזאת שאומרת, אוקיי, יש מצב, אני הולכת למקלט, יש אזעקה, אני עושה מה שצריך, ומונעת את ההתפתחות של החרדה שמתלווה אחרי זה. במיוחד בעבודה עם ילדים, אני חושב, זה גם מאוד, מאוד חשוב. כי הילדים הם קולטים גם מההורים, ומאוד מאוד מהר יכולים להיכנס לזה. אז יש הרבה מה שאפשר לעשות עם זה. אני חושב עבודה, גם עם מיינדפולנס, גם ב-CBT, טיפול קוגניטיבי התנהגותי, של כאילו לשנות קצת את איך שאנחנו תופסים את הדבר, כדי שלא נדבק, שלא נדבק. לדעתי, אגב, בהקשר של מה שאמרתי קודם, חמלה זה דבר חשוב. אנחנו מרגישים יותר טוב כשאנחנו עוזרים למישהו אחר שנמצא בקושי. כן, זה מצב חיים. זה מצב חיים. תודה על התזכורת הזאת. תודה. תודה רבה. תודה רבה, חברים. תודה.